הנה זה קורה ממש עכשיו. 16 לפברואר 2007. טיסה 6653 ממדריד ללימה בדרך לנחיתה. ואני בעקבות הילדים שלי שנטעו בי את האהבה ליבשת הזו, נוחת עכשיו בדרום אמריקה. פרו היא מזיגה מיוחדת של מראות ומקומות. זו ארץ אקזוטית מוזרה. ארץ שהאתמול, היום, ובמידה רבה גם המחר, משמשים בה בערבוביה. קוסקוס זו העיר העתיקה ביותר ביבשת, המיושבת באופן רציף. יש בה כ-300,000 תושבים, זוהי ליבה של רשת הטיולים בדרום אמריקה. מדברים כאן בשפת הקאצ'ואה, בגובהה 3,400 מטר. חקלאים של אזור צ'ינצ'רו בדרך למכרות המלח. זהו מכרה המלח במארס, מכרה מתקופת האינקה. אנחנו בתחילת המסלול הרגלי לכיוון העיר העבודה מאצ'ו פיצ'ו. מאצ'ו פיצ'ו, אני עומד במקום המסתורי הקסום הזה שכל כך מעט נודע עליו עד היום. הסברה שפרט לכמה מקומיים איש לא ידע על קיומו. ב-1911, כנראה בעקבות עתיקות וממצאים אחרים שהגיעו לקוסקו מאזור זה, מגיע לכאן ההיסטוריון האמריקאי בינגהם וחושף את העיר. המקום נתגלה כמקום טקסי חשוב, וכן נמצאו בו טרסות חקלאיות. מאצ'ו פיצ'ו, חוד החנית של המגע עם הג'ונגל, המקום כנראה ננטש מחשש שיהרס על ידי הכובשים הספרדיים. ונשאר מסתורי עד היום. זאת קבוצת המטיילים של דרכים, שעושה יחד איתי את הטיול הנהדר הזה בהדרכת שחר זיו, וכולם על רקע מאצ'ו פיצ'ו. ריו דה ג'נרו, עיר של 10 מיליון תושבים. נווד פורטוגזי, גספר דה למוס, גילה את מפרץ גונברה ב-1502. הוא טעה וחשב שהמפרץ הוא נהר וקרא למקום ריו דה ג'נרו. הקורקובדו בגובה של 709 מטר. הפסל שנקרא קריסטו רד נטור, ישו המושיע, גובהו כ-30 מטר ושוקל יותר מ-1,000 טון. זהו חוף איפנימה, זהו החוף העשיר והאופנתי ביותר של ריו. על חוף זה נקרא השיר הידוע הנערה מאיפנימה. איפנימה, מילה אינדיאנית שפירושה מים מסוכנים. שכונת הבבלות רוסיניה, הגדולה בריו, כ-200,000 תושבים. מותר לצלם כאן רק ברשות המאבטחים,
שהם גם תושבי השכונה. ג'ונגל של חוטי חשמל. השיטה, אחד מתחבר לרשת וכל השאר מתחברים אליו, מתחשבנים איתו. תושבי הפבלות הם חלק מריו. קופה קבנה, משתרע על פני 4.5 קילומטר, נמצא מול אחד מאזורי המגורים הצפופים בעולם. תמיד קורה משהו על החוף הזה. במהלך היום או בלילה, שתייה, שירה, אכילה, ואנשים מכל הסוגים. Senti uma vontade louca de querer você. Nem sempre se entende as loucuras de uma paixão. Tem jeito não. בדרום ברזיל זורם ריו איגואסו דרך רמת בזלת המסתיימת בדיוק בנקודה בו הוא נפגש עם נהר הפרנה. במקום שוצפים מים בכמות של 5,000 קוב בשנייה. לפני שהמים נופלים, מגובה של 70 מטר מתחלק הנהר ליובלים רבים שיוצרים את השלטות הנפרדים. כ-275 מספרה. רוחב המפלים 4 קילומטר. המפל המרהיב מכולם נקרא הגרגנטה דלה דיאבלו, דרון השטן. הפארק בין 550 אלף הדונם הוא ארץ פלאות טבעית של יער גשם סובטרופי בין 2,000 מיני צמחים, אין ספור מיני חרקים, 400 מיני ציפורים ושפע יונקים וזוחלים. אזור ברילוצ'ה מסמל את תחילת האזור הפטגוני. פטגוניה מאופיינת בהרבה מים, באגמים, בצבעים שונים, כחול, ירוק, תכלת, פרפר, בנערות גואשים ובגרחונים גדולים בצבע טורקיז. אנו בשמורת כינון קטנה של הפינגווין המגלני בחוף הפיורד סאנו אוקטאי. בגלל תנאי האקלים הקשה השורר בפטגוניה והתנאים הגיאוגרפיים, הצאן הוא עדיין התעשייה העיקרית. חוות ענק מסתרות על פני אלפי קילומטרים. רוחות עזות מנשבות כאן ללא הפסקה ברוב שעות היום. שחר עולה על פורטו נטלס. אנחנו מפליגים במעלה הסנה אוליטמה אספרנסה. פיורד התקווה האחרונה. בסופו של יום, אני לא מאמין שאני אומר את זה, נגיע לטורס דה לה פלמה. צוק הקונדורים, וזה מפל צוק הקונדורים. טורס דה לה פלמה. עמודי הגרנית המתנשאים מעל הערבה הפטגונית הם רק אחת האטרקציות של אלסקה המיניאטורית זו. אגמים נוצצים בצבע טורקיז, יובלים ונהרות גואשים, מפלי מים, קרחונים, יערות אבותיים ושפע חי בר. הפארק המשתרע על 1,800,000 דונם הינו שמורה ביולוגית של אונסקו. כשאתה מוסיף את האקלים הפראי והמיוחד שיכול להשתנות בדקות מקצה לקצה, אתה מקבל את אחד המקומות המהממים ביותר בתבל.
אלו קרני הפיינה שמשקיפות מכל מקום בפארק, על רקע האגם פואה. ועד לעננים, הנה הם באים. קצת במומעם, אבל עדיין נראים מגדלי התורס דה לה פיינה. שלושת התורסים. אני נפרד מהתורס דה לה פיינה, מהפארק המדהים הזה. שלושה ימים של שיכרון חושי. אנחנו נכנסים לפארק הקרחונים, נציונל לוס גלסיארס. השייט החל בפורט בנדרס, והאגם הנפלא הזה הוא כמובן הלאגו ארגנטינה. השילוב של השלג הטרי שיורד מהאנדים, הקרחונים הצפים בצבעם הכחול, נותנים לאגם הזה יופי שמימי. קרחון ספגציני. קרחון אופסלה, הקרחון הגדול ביותר בדרום אמריקה. רוחבו 8 קילומטר, עומקו 60 קילומטר, והוא גולש בקצהו היבשתי למישורי פטגוניה. La altura de las paredes aquí sobre la izquierda alcanzan los 80 metros sobre el nivel del lago, lo cual sería similar a un edificio de 20. אני בדרך לנסיך הקרחונים, לפריטו מורנו. הקרחון מהבודדים שעדיין מתקדם ולא נסוג. תוך כדי תנועתו הוא חוצה זרוע של הלאגו ארגנטינו וחוסם את מוצא האגם. אחת לכמה שנים קיר הקרח מתבקע עקב לחץ המים העצום. בימים רגילים נופלים ממנו גושי קרח לאגם בכל רעש, ולכן כינויו הקרחון המתנפץ. בשום מקום בעולם, לפי מה שמספר המדריך, לא ניתן לראות את הקרחון מתוך יער מחושף כזה. Thank you.
נפלאה בפטגוניה. אני נפרד, מייבשת, דרום אמריקה.